לבימבה הכלבה נולדו במזל טוב 8 גורים. יום אחד הגורים נעלמו. הלכו לבימבה ושאלו, בימבה, איפה הגורים? אבל בימבה שתקה והלכה לה. הלכו לסנואו ושאלו, סנואו, אולי אתה ראית את הגורים של בימבה? צהל סנואו, שזה בשפת הסוסים, לא ולא. גיא ישב בבית ושמע את השאלות. גיא שמע את השאלות, לבש בגדי עבודה ויצא יחד עם סבא לחפש את הגורים. קראו, שרקו, התכופפו ומצאו מתחת לבית מי יעזור לבני שלנו כי בני נעלמה, ואם היא נראית עליזה וצוהלת אולי לא נעים לה לבכות, אולי היא בוכה כבר לפני איזו דלת, רוצה לאכול ולשתות. מי כאן ראה את בני שלנו, מי כאן ראה או שמע, מי יעזור לבני שלנו כי בני נעלמה. בבוקר עצוב כשבני איננה ואין הפתעות בסמיכה, כל הכבוד, כל הכבוד. כשבני תשוב אז חזק מחבקנה וקץ לא יהיה לשמחה. גיא, קח אותו ביד. מי כאן ראה את בני שלנו, מי כאן ראה או שמע, מי יעזור לבני שלנו כי בני נעלמה. פיטי פם פם נכנס לאטליז, גנב לו עצם שם, פיטי פם פם קצם והתרגז והרים את ידו, בלב בלב, פיטי פם פם פם. בלב בלב, פיטי פם פם נמלט למחבוד, גרם לו עצם גנובה, לא לא, והעצם ערבה כל דחיקו, פיטי פם, פיטי פם פם פם. שערבו בדרכם הגדול, ראו רק את קצה זנבו של כלבו,